הנה, נתחיל עכשיו. 5 דקות. 5 דקות. חזק. זוז, אתה מסתירות לי אותה. She's crazy, man, I don't know. אין, ילדה מטורפת, היא בטוח תשברת, אבל פאק, 20 יורו, זה המון כסף. אתה סופר, כן? זה חצי דקה בינתיים. תצא מכאן מצוות קורן. לא? כן, אני מכירה את זה. איזה קור, אלסקה, תקומי כבר, סמק, זה עולה כסף. בואי, חצי. רגע, מי סופר? אני יש לי את השעון במצלמה. 40 שניות. בול. דורין, זה 5 דקות, מבינה, כן? זה הכל, יכולה דורין! רק מדורין, מה זה 20 יורו? אני שמח להיות חולה עכשיו כל הטיול. רסמי, דורין. אני במקומך הייתי יוצא. לא, תחת חכם. דורין, הוכחתי את הנקודה שאתה חולה. לא מפסידה כלום. רק על הבריאות שלך. יצאת גבר עכשיו, צריך כבר לצאת. לא, דורין. אף אחד לא יריק אותך, פחות אם תקומי ותמשיך. דקה 20. יאללה, אני תפליט גם את הראש, מה קרה? די, לא, זה לא. גם את הציצים. אני רוצה פה. זוזי לפה. אתה מניאק, אני יכולה. אני רוצה תמורה על ה-20 יורו שלי, חמודה. וואו, היא מטורפת. אני מתחסת. דקה 40. היה אני מרגישה משהו, אתה נושאים אותך בתחת וכנראה יש לי את הרגעים שלך. תעניינים קטנים אבל. לא, באמת, לא משהו רציני. אל תמניאק, די. את בודקת? כאן את העניינים יש בצד הזה, אם את נשחקת? בואי, זה לא סתם. זה לא טעים, יחזור לי. אני טוב לי פה. באמת לא קר. פאק, אני לא מאמין שעשתה את זה. אני לא מאמין. 20 יורו ירדו לסמלון. קבלו את הבאת פנים שלה. אין, היא קרה כקרח. לא רואים משהו דבר על הפנים. דורין, תשימי לב ממש כאילו. מעיין, את האמת. 20 יורו שווים לך קפדן, חס וחלילה. אני לא הייתי. מי סבל בזה? מי הסתין פה? אני הסתנתי בה מקודם, רק שתדעו. אבל אני הסתנתי פה את האמת. רגע זה אני רואה את החתיכות של השטל של השיער שלה. 2 דקות 20 שניות. אני יכולה לשאוף גם את יואו. סיימתי, תהייתי מחרבן עכשיו. בא לך, אני אראה לך ככה. מה זה יודע? סיימתי אותי מחרבן. אפשר לעשות גם את המגבת שלך? כן. לא מאמין שעושה את זה, עלה מטורפת. יואו, פאק, 20 יורו, 20 יורו. זה הכסף שלך. תגיד, זה לא נראה טוב, תראי. טוב. רגע, אתה מחליט בשנייה, אחר לך. מה? זה שקט. דורינוש. אני רואה שכמה. חברות מיניות עכשיו, כמה שנים. היית בסופר? מה זה סופר? יש לסוף לך בצע. תעשה לך בעד השני. טוב? מה יש תגידה? תגיד לה שתמסות לך את הביצה ותעשה לך בעד השני. ורק מה יקרה רק אז? רק אז היא תוכל לקבל את הכסף. כן, אני מסכים. עין תחת עין. שם תחת שם. יד תחת יד. ופתח הפה. ופתח הזין זה עוד יותר טוב. ופתח הביצה זה כפול 2 טוב. אצלנו קוראים לזה נהר. אני לא אומר לך, את צריכה, זה הכל בראש. יכול להיות שעברה דקה, יכול להיות שעברו 500 דקות. לא מאמין, 4 דקות ו50 שניות, אבל נשאיר אותה עוד קצת. נשאיר אותה שם עוד קצת, נראה כמה זמן היא תוכל להחזיק מעמד. אבא שלי לימד אותי, אני אגיד אבא שלי, אתה יכול לזכותך.
20 יורו זה עוד חולצה בברלין, תאמיני לי. מה זה 20 יורו? באמת, זה לא שווה את הבריאות שלה. את יוצאת לי חס וחלילה, אני לא אעשה דבר כזה בחיים. די, ברצינות. אני אמות פה. עברו 3.5 דקות, דורין. 3.5 דקות. סורי, דורין. הנה, האחרות פרשו, רק דורין נשארה. 20 יורו שלי. לא, הולכים מפה, קר לי, מפגרת. נשאיר אותה עד 6.5. הדבר שלי כואב. עבר זמן כזה וכזה, ונשאר לך זמן כזה וכזה. תעשי עם זה מה שאת רוצה. די, קירי, את יכולה לבדוק אם הוא צודק ולצאת. אולי סיימת כבר את הזמן שלך. אולי סיימת. אולי 20 יורו כבר שלך. הבריאות שלה לחלוטין. אני אמרתי לך, קירי. אין זה אחריותנו, זה היא החליטה לעשות את זה. כן, אני לא אחראי לשום דבר. ומה אני קשור בכלל? אני רק צופה. אתה בא ואומר... די. אני מייעץ. קירי, די, תגיד לך לא מוכן. יכול להיות. אני אומר שתיתן את הכסף למיה. היא הכי אמיצה. די, תגיד לך. היא עשתה את זה בחינם. תגיד לי אותם הזמן. תיכנסי. תכניסי את הראש. אני רוצה לקחת טביעת ראש. לא, את הפנים. 10 שניות. אני אמות. 10 שניות בתוך המים ואת מסיימת, נו. לא, 10 שניות ככה. טוב, עוד 15 שניות. די, לא יכולה, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. עוד דקה. טוב, תצאי, עברו כבר איזה 7 דקות. אתה רציני? אתה רציני? כן. בואי כבר, בואי. 20 יורו.